אותו של מר נויבורגר, כפי ששמע אותן יעל דן. תראי, היו שם דברים שהם פשוט היו לא חיקויים. עם הקלטות שלי, משיחות פרטיות עם בן אדם שאני רואה בו בעלי, ואני לא יודעת שהוא מסתובב עם טייפ בכיס ומקליט אותי, זה בין השאר דבר שהוא... הוא עשה את זה לדעתך? לפי כל השמועות ששמעתי, כן. דור נויברגר, בעלה לשעבר של הגברת נתניהו, שלום לך. שלום. אתה ביקשת לבוא לכאן ולהגיב על דבריה של נתניהו, של הגברת נתניהו, אם אני מבינה נכון, בעיקר על טענתה שאתה הקלטת אותה בסתר. כן. אני מעולם לא הקלטתי את שרה נתניהו בסתר. כל הקלטות שיש לנו היו בידיעתה ובהסכמתה המפורשת. אני די מופתע מהדברים שהיא אמרה. היא ממש מטילה דופי בהתנהגותי, בהתנהגותי המוסרית. ואני חושב שהיא חייבת להתנצל על הדברים שהיא אמרה. האם, איך אתה מגיב לטענה שלה שבעצם מעולם לא הופעלו עליך לחצים שלא לפרסם את הספר? אני טוען כנגדה שהופעלו עליי, אבל נוגעים לדבר לחצים, לחצים כבדים. אתה שוקל מחדש להוציא את הספר? ברשותך, אני לא אענה לשאלה הזאת.